קורה שהיא זוחלת. כמה היא זוחלת? היא זוחלת המון. כל הזמן, בכל מקום. רגע, זה מצלם עכשיו? כן. וידאו? כן. אז תעצרי ונתחיל. אבל היא צריכה להיות בגבולות. רואים את כל המזרון? את המזרון כן, אבל עד הקצה הזה. לא, אבל מפה לפה. כן. לרוחב כן. שלום, שלום למעיין. בוא נגיד שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב למעיין. בוקר טוב למעיין. בוקר טוב למעיין. בוקר טוב חזה. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב למעיין. כן, את מחייכת לאמא. איזה כיף. איזה כיף. נגיד שלום לחזה. ומעיין כבר רוצה להתהפך. ונגיד שלום לרגליים. ונגיד שלום לזה. מה זה? מה זה שמה למטה? מה זה שם למטה? אני רוצה לעבוד עם מעיין ממצב של זחילת 6 למצב שבו היא עוברת לישיבה על הברכיים. ממצב של ישיבת 6, עמידת 6. איפה הרגל? איפה הרגל? זה הרגל שלך? נעשה כפיפה ופשיטה וכפיפה ופשיטה. אני אתן לה משהו שיעניין אותה. משהו, בואי. רוצה לשחק עם כדור? זווית שאני לא להיות בפריים ולצלם אתכם. כן, את מראה לנו איך את עוברת מ6 בסיסים ל5 בסיסים. בוא נקרא בפריים. בסדר, אני רק פה. אוקיי, אני אקח עכשיו את מעיין ממצב של עמידת 6 למצב של ישיבה. של ישיבה, ישיבה צידית. אני הכנסתי את הברך פנימה. והיא יצאה מזה. וזה אומר שזה מצוין. שם המשחק הוא מעברים. והנה היא עולה על הברכיים. היא עולה על הברכיים, נשענת על הברכיים. תראו את הכפות רגליים שלה. ישענות על הברכיים, ישענות על שרפרף, רוטציה, העברת משקל, והיא ממשיכה במעברים שלה. ושוב נראה את רגל שמאל נכנסת לעומת רגל ימין. וממש נעקוב אחרי הרגל שלה. איך היא משתמשת ברגל ימין ואיך היא משתמשת ברגל שמאל. שימו לב, ברגל ימין היא דורכת פה. הוא משתמש ברגל שמאל, היא לא משתמשת, היא לא דורכת.